איזה אנגלית גרועה יש לנו. יש לנו כאן את דידוש ויש לנו כאן את הראל אסף ופישבש. וכן, אנחנו בג'רוזלם, הגענו לכותל. כן, לא, הלוואי לכותל. מיכל, התגעגעתי אליי. גם אני אליי. מתוקה. אנחנו עכשיו בדרך לכנס טיק טוק והולכים להיות שם כל מיני אנשים שקשורים לטיק טוק. האמת שזה מרגש, אני חיכיתי לזה ממש, כי מי שהזמין אותנו זה האחראי של טיק טוק ישראל, אז כאילו וואו, איזה כבוד. לא הבנתי בהתחלה למה אני, כי אני די יוטיוב, פחות, כאילו אני גם בטיק טוק, תכלס אני מעלה לשם מלא. מוזמנים לעקוב אחרי בטיק טוק. תמיד שמזמינים אותי לדברים של טיק טוק, אני עדיין לא מבינה למה, כי אני יותר יוטיוברית, אבל תודה רבה, אני לא אתנגד, תזמינו כל יום. ואם יש אוכל, אז ברור שאני אגיע. בוא ננחש אם יהיה שם אוכל. בדוק. מי שהזמין אותי, אמר לי, אל תדאגי, יהיה אוכל, כי זאת אחת השאלות שהייתה לי. וואי, תקשיבו, איזה נסיעה ארוכה. מהצפון, זה כאילו... וואי, עבר מהר. כן, עבר מהר, דיברנו, חפרנו במוח כל הנסיעה. בקרוב יסב את הדייט. אומייגאד! אתם לא יודעים. רגע, את אמרת לי את התאריך כבר. אה, נכון. כן. את לא זוכרת אותו. לא, אבל עכשיו את אומרת את זה למצלמה. אני לא אגיד את התאריך. אבל וואי, אני בהלם שאת נותנת לי את הסקופ. יש תאריך. נכון, אני שכחתי שאתם לא יודעים. אז בקרוב דידי ואורוש מתחתנים. טה-טה-טה-טה. את תעשי לנו בלוג. אני רקדנית. כן. את עושה בלוג. את מאשרת לי? בטח. בטח אני אאשר לך, עבודה. אומייגאד. אז זה יהיה ולוג מהחתונה שלהם. את מתרגשת? מאוד. יואו, אתה מתרגש? אני בשבוע הבא הולכת למדוד צמונות קלה. אומייגאד. וואי, כמה סקופים. את מביאה לי מלא סקופים לבלוג הזה. טוב חברים, אז גנבתי למיכל את המצלמה. לא, תחזיר. סתם חברים, רציתי להזכיר לכם, אני אשכוח להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לעשות לייק לסרטון הזה, ו... להגיב. אם אנחנו נגיע ל-10,000 לייקים בסרטון הזה... לא נגיע, בהצלחה. אם אנחנו נגיע, מיכל תעשה יום הכן. שתעשה, תקנה לי כל מה שאני רוצה. אתה כאילו לא מעודכן שזה כבר לא התוכן שלי הרבה זמן. אם נגיע ל-10,000 לייקים, מיכל תעשה ספיישל איתי שהיא בוולוג, כל הוולוג מיכל הקטנה. וואי, אתה כאילו ממש לא מעודכן, אני כבר לא עושה את הדברים האלה. אם יהיה פה 1,000 לייקים, זהו זה. אני אגיד תודה לעולם. אני אצלם עוד וולוג. מי שראה את הקטע הזה, להגיב פה למטה, מיכל המלכה, אוהבים אותה. די, תמשיך. רגע מביך. שרשרים ברקע. טוב, אז אם אתם כבר פה, רציתי לספר לכם משהו נורא נורא אישי, אבל התחרטתי. מה? תספר, הנה, אנחנו לא מקשיבים, תעצמו את זה. נפלתם על הלחץ. סגרו את האוזניים. טוב, לפעמים כשאני עצוב, אני צובע את השיער שלי לארוק. אתה צובע כל יום. הנה הראל אסף. שמוציא שיר בקרוב. וכשאני מכוער, אני צובע את השיער לבלונד. הראל, תן לנו איזה עלייה בטונים. תשאיר להם משהו, נו. אבל זה מביך אותי. עכשיו! רגע, תן לנו סקופ, איך קוראים לשיר החדש שייצא לך בקרוב? עושה אותי שיקור. לא חינוכי. תעשה שנייה לנו עליה עוד קולות. You call me senorita. אני יכול לעשות... עכשיו! לא, you call me... זה לא מגניב. מה לא מגניב? תנסה לעשות את זה. You call me senorita. מיכל, תנסי לעשות את זה. מה? תנסי לעשות... מה? זה סרטון 160 מיליון צפיות בטיקטוק. I love it when you call me senorita. אני לא זוכר. זה היה גרוע בנחלוטין. הוא חלוד, הוא חלוד. זה היה מאוד גרוע. רמת הקרינג' כאן. די, אני לא יכול לעשות את זה ליד אנשים, זה מביך אותי. טוב, בסדר, זהו. אבל זה אנחנו, אנחנו לא נשים. הפסקנו. טוב, הגענו ליעד. טון טון. יש פה ריח טוב. וואי, איזה מקום יפה כאן. ממש הקדמנו, כמו שאתם רואים, אין כאן אף אחד. שלום! היי אוש! הביאו לנו כובע של טיק טוק, טופ קריאטור. אומייגאד, איזה כבוד, אמא. והביאו לנו טאג, שרשום כאן את השם שלי. בואו נראה מה יש כאן, אני מקווה שאוכל. נראה לי שכן. איזה מקום יפה! וואו, הכנס נמצא במקום, מה זה? מיוחד. שוקו! נשנושים! לחיים!
וואי, איך אני אוהבת את הסטייל הזה. בוהו כזה. וואי, איזה יפה החצר. יואו. זה נראה כמו בית מלון. איזה חצר מטורפת. בטח כאן יש הופעות. ואפשר לשבת כאן. יואו, מהמם. טוב, עשו לנו עכשיו תדריך. אנחנו הולכים לספר על הטיק טוק. ללמד אנשים איך מפעילים את זה. יש כאן כל מיני אנשים מכל מיני פלטפורמות אחרות. פייסבוק, אינסטגרם. ועוד כל מיני חברות שרוצות להיכנס לטיק טוק. טוב, חברים. מסתבר שזה באמת בית מלון. איך בא לי עכשיו להיות בבית מלון הזה? וואו. אפילו מצלמים את זה. כיצד תבנו קהילה חזקה בטיק טוק? יו, מיוזיקלי. היי, אני מיכל מצור, אני בת 25, אני יותר יוטיוברית, אבל אני גם טיקטוק. אוי ואבוי. אין לנו יוטיוב. ואני עושה בלוגים, לייפסטייל, צחוקים, מה שתורם לי, מה שבחיים שלי, וזהו. יואו, היא לחצה לי כי אני כזה זקן, אז היא שמה רקורד. מה אומרים, טיקטוק? כן, בואי איתנו. טיקטוק! אז היי חברים, אנחנו במחנה יהודה עכשיו. למה יש עליי זום מטורף? כאן לא עושה את זה לטיקטוק, אה? זה ליוטיוב של מיכל עולה. טוב, אנחנו פה בירושלים, המדריך אביעד שלוקח אותנו עכשיו לחלטי, לאכול כנף, כמו שאתם רואים בגוזים, גרעינים הוא כבר הביא לנו, אחלה גבר. מה אתם אומרים, איך ירושלים בינתיים? כיף לכם בירושלים? מה אתם אוכלים? מה זה, אני לא יודע מה זה. טעים? לא. סבבה. אנחנו נמשיך לנו בסיור. הרגע סיירו אותי ואמרו לי, הנה הפתחן מהטיקטוק. היידה. תקשיבו, ירושלים בשישי מפוצצת. כמה אנשים ופקקים, קשה ללכת. הגענו! אני רעבה כמו לא יודעת מה, יש כאן מלא אוכל. מלא זמן שלא הייתי כאן. הייתי כאן לפני הקורונה. וואי, כל השוק בריח של דגים. אפילו דרך המסכה אני מריחה את זה. השתחררתי מכל האנשים, היה מפוצץ, היא מלא. איבדתי אותם לפחות איזה 50,000 פעם, ואני גם נמוכה, אז אני לא רואה את כולם. כולם מסתירים לי. הגענו בטיימינג גרוע, כי רוב המסעדות נסגרות עכשיו, וכל מקום שאנחנו הולכים אליו סגור, או שאין מקום, או שנגמר האוכל. אחרי שנה שהם חיכו בתור, סוף סוף, תראו, כבר מקפלים הכל. זהו, אנשים כבר הולכים, לפני שנייה היה כאן מפוצץ. מפה לשם הגענו למסעדת אבו גוש, כי הכל כבר נסגר. אני עייפה, השעה כבר 4:25. יאללה. טוב, מה בא לי? נראה לי אני אקח חומוס. תתעלמו מזה שאני מראה לכם את מה שאני לובשת בשירותים. זה הלוק שלי להיום. טן טלן. אני ממש אוהבת אותו. תודה. הזמנו סלטים, בתיאבון נשמות, אני רעבה כמו החיים. טוב, אז אני בבית, ושכחתי להראות לכם את המתנה החמודה שהביאו לנו בכנס של טיק טוק. האמת שעוד לא פתחתי את זה, זה מפקטורי 54. מה יש לנו כאן? או, וואי, איך אני אוהבת! יש כאן נר, רילקסינג סנט, זה ריח מרגיע, בואו נריח. פחות. יש איזה ריח של
גבר שהזיע. אבל תודה, האמת שאהבתי את הסגירה המיוחדת הזאת. פנסי שמנסי. ויש כאן בקבוק מים, לא לשכוח לשתות מים. וזהו, תודה רבה לטיק טוק ישראל. הם לא רואים את הוולוג הזה, על מי אני עובדת. אין על יוטיוב, כאילו, לא בקטע רע, אבל אין על המפגשים של יוטיוב. אני הכי מתגעגעת לכנסים שיוטיוב היו עושים. גם טיק טוק אני אוהבת אותם, אבל לא יודעת, כאילו, יוטיוב תמיד בלב, ושלא תחשבו שאני בוגלת ביוטיוב, אז... אני וטיקטוק רק ידידים, לא מעבר. נזכרתי, זאת הפעם האחרונה שהייתי במחנה יהודה בירושלים. זה ולוג ממש ישן, אני אשים לכם קישור שלו בתיבת מידע, שיום שלם אכלתי קינוחים נדירים שהיו שם, וזאת הייתה חוויה מדהימה. ואני חייבת להודות שהפעם החוויה שלי הייתה פחות טובה, וזה לגמרי טעות שלנו. גם זה לא היה מתוכנן שנלך אחרי זה לשוק, זה היה די כזה ספונטני. אוקיי, יש לנו זמן, בוא נלך. טיפ מספר 1 לכל מי שרוצה לבקר בירושלים. תבואו לשם ביום חול, אל תבואו לפני שנכנסת השבת, כי פשוט הכל יהיה סגור, אתם לא תוכלו לחוות את העיר כמו שצריך. היינו לחוצים ורעבים, וכשאנשים רעבים אז הם גם עצבניים, אז כולנו היינו במוד רע. את זה לא הראיתי בוולוג, כי בואו, אני לא אצמיד מצלמה על הפנים לבן אדם שהוא עצבני. אני חייבת לעשות לעצמי חוויה מתקנת ולהגיע שוב לירושלים, אבל בזמן טוב. וגם בא לי לתכנן כזה, אם יש לכם רעיונות לכתוב לי, אולי למי שגר בירושלים, איפה כדאי לי לבקר שם? בא לי ממש לעשות לעצמי מיני טיול כזה. וואי, מה שמזכיר לי שפעם לפני הקורונה עשיתי מפגש בירושלים עם הערוץ זום, התוכנית פליי שהייתה לנו, והיה נדיר. בין המפגשים האהובים עליי שפגשתי אתכם, כאילו תמיד כיף לי לפגוש אתכם, ואני מתגעגעת לזה ממש. אתם יודעים, בגלל כל הקורונה אז אין מפגשים, אבל יהיה. אני אופטימית. אז אני עכשיו אוכל לי גלידוש, ונראה עכשיו נערה גבוהה, שזה הסרט השני בנטפליקס. וואלה, ממש אהבתי את הראשון, לגמרי ממליצה. אני אישית נמוכה לעומתה, אבל אני יכולה להזדהות עם הרבה דברים, כי בתור נמוכה אז ראיתם בוולוג, אנשים מסתירים לי ואני נאבדת. בין הסתם יש יתרונות לכל דבר, גם בלהיות גבוהה וגם בלהיות נמוכה, אבל יש גם מלא חסרונות. אז בסדר, למדתי לחיות עם הגובה שלי. מה הגובה שלכם? שלי 1.54 מטר. תמיד שאנשים אנשים פוגשים אותי, הם אומרים, אומייגאד, את כל כך נמוכה במציאות, חשבתי שאת גבוהה. הרבה מהצופים שפוגשים אותי יותר גבוהים ממני. נראה לי שאני אסיים לחפור לכם, אני מקווה שנהנתם מהוולוג, אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש!